תודה רבה לך בשלב הזה, אומרים שלום ליונתן סורוצקין, עמית מחקר בפורום קהלת. ערב טוב. ערב טוב, אתם בדקתם בעצם את הנושאים האלה של החקלאות וההשפעה של השינויים הללו, עד כמה הטענות הללו של החקלאים באמת בסופו של דבר עלולות להביא לאי ביטחון תזונתי והפקרת הגבולות? אוקיי, אז קודם כל לדעתי צריך להפריד בין הנושא הזה של מה טוב לחקלאות ולמדינת ישראל, למה טוב לנציגי החקלאים. אם נתייחס למשל לנושא הביצים, בביצים ישראל היא המדינה האחרונה בעולם, שיש בה מכסת ביצים, כלומר יש גבול לכמה אפשר בכלל לייצר ביצים, כאילו היינו בברית המועצות או משהו כזה. זה פוגע לא רק, זה נכון, זה פוגע לא רק... שנייה רגע, עמית, תן לו להשלים, בשמחה ניתן לך לענות. זה מפריע. עמית, שנייה רגע, עמית, תן לו רגע, כי הוא נתן לך לדבר באופן מלא, תן לו רגע ואני אתן לך להתייחס. כן, בבקשה. לא רק שזה פוגע בצרכנים, שמחירי הביצים בישראל ב-50, ב-60, ב-70 אחוז יותר יקרים מאשר בחוץ לארץ, לא רק זה, זה גם פוגע בחקלאים, כי יש חקלאים שרוצים לייצר יותר ואין להם מכסה. אז את מי בדיוק פה מייצגים הקרטל החקלאי? את אלה שכבר יש להם מכסות. אותו דבר בחלב, שחוץ מקנדה, ישראל המקום היחיד בעולם, וצפון קוריאה או משהו כזה, שיש בה מכסה לחלב. לא מזמן שר החקלאות הוריד את המכסה לנפש, ככה שהיום יש פחות חלב פר אזרח ממה שהיה בעשר שנים האחרונות. אז איפה הבעיה? הבעיה היא במכסים או במכסות? מכסים על מה שקורה מחוץ? קודם כל הבעיה היא במכסות, אוקיי? קודם כל, כי זה פוגע גם בחקלאים וגם באזרחים שנאלצים לשלם מחיר מופקע. מבחינת מכסים, זה סיפור נוסף. המכסים, בסופו של דבר, פוגעים ביוקר המחיה. כולם מדברים על יוקר המחיה. אבל בסופו של דבר, אנחנו באמצעות מכסי מגן האלה, נותנים לקבוצה קטנה הרבה מאוד כוח, אנחנו מסבסדים אותה באופן עקיף, ואין לכך שום תורך. אבל יונתן, עמית שמיד ניתן לו להתייחס לדברים, אבל עמית טוען טענה כזו, אם אנחנו נבטל את המכסים, בסופו של דבר לא תהיה חקלאות, לא יהיה ביטחון תזונתי, ונפקיר את הגבולות, זה לא נכון. אז אני אומר ההפך, אוקיי, מדינות שהורידו מכסים, והורידו מכסות, הצליחו להתייעל, כמו שמדינת ישראל התייעלה בכל דבר, והחקלאות רק תסגשג. אנשים חקלאים בצפון שיש להם מכסה קטנה מתפרנסים בקושי, למה לא לאפשר להם לגדל עוד תרנגולות, לאחד לולים, לעשות מודרניזציה ללולים שלהם? למה לפגוע בהם? למה להשאיר את המשק שלנו מפגר ובלתי מפתח כאילו היינו בשנות ה-50 ולא להתקדם קדימה? מה, בשביל איזה רנטה קטנה? בשביל זה לקחת 2.5 מיליון אזרחים ולהחזיק אותם כבני ערובה, לקבל סחורה קטנה ובמכסות קטנות ומכסים גבוהים אם מקבלים את זה מבחוץ? בשביל מה? עמית, התייחסות שלך, למה בעצם לא לייצר כמה שרוצים? כל אחד שייצר, אם זה לא יהיה כדאי, לא ייצר פחות. אתה מדבר, פנית אליי לעמית? כן, עמית, כן. אז קודם כל צריך להבין, הנושא של התכנון קיים, של הביצים קיים למשל גם בקנדה, לא משנה, אני לא נכנס לזה. התכנון יש מאחוריו הרבה מאוד היגיון, מכיוון שגם בחלב וגם בביצים, שמדובר בסופו של דבר במוצרים שאין להם חיי מדף, הם חייבים להיות מתוכננים וחייבים להיות על פי הצריכה שהאזרחים צורכים. אגב, גם בארצות הברית וגם במקומות אחרים, בכל מדינה יש תכנון של גידול הביצים והחלב. זה פשוט לא נכון, שכל אזרח ייכנס לאינטרנט. רגע, תן לי לסיים. אם באמצעות תאגידים פרטיים או באמצעות המדינה, זה לא משנה, אבל תכנון חייב להיות, כי אי אפשר לייצר חלב. אבל אתה תאגיד פרטי, תראה. סליחה, אני חייב להיכנס לזה, זה פשוט לא נכון. פשוט לפתוח אינטרנט. המאזינים לא מטומטמים, לא קיים תכנון בעולם. שנייה, יונתן, תן לו רגע. יונתן, אני אתן לך להתייחס בסוף הדברים, רק עמית, בוא תשלים. דבר שני, אנשי קהלת, הם לא מעניין אותם החקלאות הישראלית, ולכן לא מעניין אותם בכלל אם יהיה ביטחון מזון או לא יהיה ביטחון מזון. ובסופו של דבר, מדינת ישראל, שהיא מדינת אי, עם כל הכבוד, א', היא לא יכולה למדוד את עצמה ככל מדינה בעולם, פה זה לא אירופה, פה זה המזרח התיכון, ואם במדינת ישראל... אבל עמית, אני לא צריך להבין את הטיעון. למה
יש הרבה מוצרים שהם חיי מדף קצרים, ובכל זאת השוק מתנהל באופן טבעי, ומייצרים לפי מה שצריך, איך מחיר הלחם, מחיר, הרבה מאוד מוצרים, בסופו של דבר, מתכננים את עצמם, החברות עצמן, ומוציאות לפי הצורך. למה שאני אקנוס בעל לול שרוצה לייצר עוד ביצים ולהפחית את המחיר? אבל הנתונים, עוד פעם, הנתונים לגבי הגובה המחירים ביחס לאירופה, אתה יודע שבאירופה אין על הביצים מע"מ, בארץ יש. המדינה יכולה okay. להוריד את המע"מ, ואוטומטית להוריד 18%. אבל זה לא יוריד ב-60%, יוריד ב-17%. היא לא עושה, 17%, סליחה, היא לא עושה את זה. למה היא לא עושה את זה? כי נוח לה לא לעשות את זה. מה שאני רוצה להגיד בסופו של דבר, אגב, גם התוכנית האוצרית, אותה תוכנית שמדוברת לגבי ההגנה המכסית, עמיד במשפט, כי אנחנו חייבים לסיים את הרעיון. כל התוכנית האוצרית, על פי האוצר, במקסימום, עם כל ההטבה תתגלגל לצרכן, ההטבה תהיה 60 שקלים למשפחה בשנה. יוקר המחיה הוא לא בפירות ובירקות ולא בתוצרת הטריה, הוא במקומות אחרים. את הפנס צריך לשים על הדיור, על המקומות שבאמת מדינת ישראל יקרה בהם באופן ניכר והאזרח. יונתן, התייחסות שלך ובזה נסיים. התייחסות אחרונה. אז קודם כל, אי אפשר לעבוד על האנשים. לכולם יש אינטרנט. שיכנסו ויבדקו המאזינים איפה יש תכנון. זה פשוט לא נכון להגיד שבכל העולם יש תכנון. לא, עמית, תן לו. מדינת ישראל היא המקום היחיד בעולם שבו שר חקלאות קובע כמה חלב מותר לי לשתות וכמה ביצים מותר לי לאכול, והתוצאה של זה היא מחירים כמעט הכי גבוהים בעולם, ומחסור. אנשים עומדים בסופר, מסתכלים על מדפים ריקים, וזהו. עכשיו, ועוד דבר, לא מקובל עלינו שיוציאו את דיבתנו, כאילו אנחנו לא בעד החקלאים, אוקיי? קהלת דואגת לקרקעות המדינה, ולחקלאי ישראל, בדיוק כמו הקרטל, אל תפריע לי לדבר. זה לא מקובל עלינו ההתקפות האישיות האלה, שאנשים ייכנסו לאינטרנט ויבדקו, זה הכל, מחיר ביצים. עמית יפרח, חקלאי ישראל, יונתן סורוצקין קהלת, אנחנו לא נצליח להגיע להסכמה בשיחה הזו. אני מודה לשניכם, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הנושא החשוב הזה, תודה. תודה רבה.